מכבי תל אביב מנצחת את משחק היורוליג הראשון של העונה 89-82 על וילרבן בבית במרכאות בבלגרד, משחק שנערך בראש השנה, ואני כאן כדי לסכם אותו ובעיקר לתת ציונים, כי אנחנו אמנם כמה ימים אחרי המשחק בעקבות החג והשבת, אבל עדיין יש הרבה מה לקחת מהמשחק הזה, ובואו באמת ניגש לעניינים. אז נתחיל עם הרכז תמיר בלט שראיתם אותו מקודם. תמיר בלט נתן תצוגת ענק, תצוגת צי בקריירה מול וילרבן ביורוליג עם 21 נקודות, 12 אסיסטים, מדד 36, בחירה לשחקן המחזור ביורוליג, והוא פשוט להט, בין אם זה 8 נקודות רצופות ברבע השני, ובין אם זה בסיום הרבע הרביעי, אסיסטים לג'יילן הורד שהכריע את המשחק. תמיר בלט היה מצוין לכל אורך המשחק ומראה שהוא יכול להיות אחד הרכזים הטובים באירופה, ואיזה כיף היה לראות את מה שתמיר בלט עשה, אחת התצוגות הכי גדולות של שחקן ישראלי באירופה בשנים האחרונות, ביורוליג כמובן, ועוד נדבר על זה. בואו נעבור לעמדת הקלה, ג'ורדן לויד, אחד מכוכבי מכבי תל אביב, שככה עכשיו יש שמועות על כך שהוא לא רוצה לחזור לישראל, כמובן בעקבות המתקפה של איראן, ואגב כל הזרים של מכבי תל אביב למעט ג'יילן הורד כרגע לא נמצאים בישראל, אבל ג'ורדן לויד אולי לא היה בסיאו, בטח מבחינת דומיננטיות, אבל עדיין טעם לניצחון, 15 נקודות, קלה בצורה טובה, אני נותן לו ציון 7, על תמיר בלט אני נותן ציון 10 כמובן, לא ציינתי את הציון, אבל מן הסתם ציון 10. בואו נעבור לעמדת הסמול פורד של מכבי תל אביב, ליוואי רנדולף עם הופעת בכורה לא רע בכלל ביורוליג לטעמי, הוא פתח טוב עם סלים מבפנים, נכון בהמשך הוא היה פחות טוב ועדיין תרם ריבאונדים ומכבי תל אביב הייתה צריכה את זה, 8 נקודות ו6 ריבאונדים. בואו נעבור לעמדת הפאוור פורד במכבי תל אביב, רומן סורקין לטעמי משחק לא טוב, אבל גם משחק שמראה כמה פוטנציאל יש לו, אם בערב חלש הוא עדיין מספק 7 נקודות ומדד פלוס מינוס חיובי, זה מראה שמצבו טוב, אין לו כל כך מי שיקח לו את הדקות בעמדת הפאוור פורד למעט ג'יילן הורד שאליו נגיע, אבל רומן סורקין ימשיך לקבל דקות משמעותיות מאוד, ורומן סורקין לא היה טוב בשני צידי הפרקט, בלטה במיוחד ההגנה, אבל זה בסדר גמור, כי אם רומן סורקין יראה שיפור אפילו קטן כבר במשחק הקרוב, אז אני מניח שהוא יעשה מספר דו ספרתי של נקודות, וההגנה יכולה רק לעלות מכאן לטעמי, אז אני לא חושב שצריך להיות מודאגים לגביו יותר מדי. בואו נעבור לעמדת הסנטר, חסיאל ריברו באמת מתאים את עצמו למעמד החדש בעקבות פציעתו של וויניאן גבריאל, וחסיאל ריברו היה נהדר לאורך המשחק, 11 נקודות, 9 ריבאונדים, מדד 24, נהנה משיתוף הפעולה המפורסם עם תמיר בלט, אני נותן לו ציון 8, על רומן סורקין אגב אני נותן ציון 5, לא ציינתי את זה, על ליוואי רנדולף 7, אז ככה אני קצת שוכח פה, אבל לא נורא, הנה הציונים. בואו נעבור לספסל של מכבי תל אביב, רוקס יוקובייטיס, המחליף של תמיר בלט בעמדת הרכז, פתח מצוין, אבל מהר מאוד איבד כדורים אחרי סלים מבפנים, והוא לא היה טוב במשחק הזה, אז ציון 5, בסוף הקבוצה ניצחה, וגם איתו אני חושב שנראה רק עלייה מכאן, אז כאמור ציון 5. רפי מנקו מיית לשחק, אז ככה הוא לא יכל להשפיע הרבה, ג'יי כהן לא שיחק בכלל, וויל ריימן שיחק קצת, נשלף לפתע ברבע השלישי, נלחם, אבל גם הוא לא שיחק הרבה, אז קשה לתת לו ציון, וכך גם אלפה קאבה בהופעת בכורה של דקות ספורות, התקשה להטביע חותם, אבל ג'ון די ברטולומאו, הקפטן, עלה מהספסל, ואחרי שברוב המשחק הוא לא עשה הרבה, בסוף פתאום זריקות עונשין מדויקות, הוא פשוט לא מסוגל להחתים משם ביורוליג מהקו, כמובן, ואז שלשות גדולות, כולל שלשה שככה נתנה למכבי את האות שהיא כנראה בדרך לניצחון, עמוק בתוך הרבע הרביעי, אז ג'ון די ברטולומאו הגיע ובגדול ציון 8,
וג'יילן הורד, ג'יילן הורד היה מצוין, הופעת בכורה חלומית ביורוליג, מהופעות הבכורה היותר טובות שראינו של שחקנים במכבי תל אביב, בעונה שעברה, לא, לפני שנתיים עולה לי לראש בונזי קולסון, אז עכשיו היה זה ג'יילן הורד, 15 נקודות, כולל שתי הטבעות מהסיסטים של תמיר בלט, שככה הביאו את הניצחון למכבי תל אביב בסיום, משחק שבו היא עשתה קאמבק, היא לא הייתה טובה רוב הזמן מול וילרבן, קבוצה שצפויה להיות בתחתית היורוליג, אבל עדיין עודד קטש השיג את הניצחון, וככה אנחנו מגיעים אליו, עודד קטש שבסוף בזכות הניצחון, בזכות העובדה שהוא כן הלך עם שחקנים כמו די ברטולומאו בסיום בהרכב נמוך, אני נותן לו את הציון 7, כי זה כל מה שמכבי תל אביב הייתה צריכה, הדרך לא הייתה מרשימה, אבל התוצאה כרגע זה מה שחשוב, אם מכבי תל אביב הייתה פותחת עונה עם הפסד, אז זה היה מדאיג מאוד, אבל עודד קטש הביא את הניצחון, כדורסל התקפי מרהיב, בהגנה עוד צריך לשפר הרבה, וזהו להפעם, אני משה אליקמן מאתר ספורטס אבי, נהניתי לסכם את משחק היורוליג הראשון של מכבי תל אביב דרך ציונים, מקווה שגם אתם נהניתם, אם כן תירשמו לערוץ, המטרה שלנו היא 910 אנשים רשומים, הגענו ל-900 בזכותכם, אז בואו נמשיך לעלות, וגם אם נהניתם מהסרטון תנו לייק, המטרה היא 30 לייקים לפחות, ותגיבו מי הכי ירשים אתכם במכבי תל אביב, איזה ציון הייתם נותנים לכל שחקן או למאמן, ג'יילן הורד ששם נתתי לו ציון 9, אני לא זוכר אם אמרתי את זה, אבל הוא היה מצוין, תביעו את דעתכם, חשוב לי לשמוע ולהגיב בחזרה, אז תודה רבה לכולם ונתראה כבר בקרוב.